אז בעצם יש כאן חבורה של אנשים שמנהלים את המדינה, והם אלה שעושים מה שבא להם? כן, קבוצה די גדולה של כמה מאות של כן. מנהלי בנקים, יבואנים בלעדיים, קבלנים גדולים, וכמובן בעלי מונופולים, שחושבים שהמדינה היא של אבא שלהם. כל האנשים בממשלה, כאילו זה לא מעניין אותם? לא אכפת להם מהילדים של עצמם? מאוד מעניין אותם. הם דואגים לתפקיד הבא שלהם, ולא אכפת להם מהילדים של עצמם? לילדים של עצמם הם מאוד דואגים, לילדים שלך הם לא דואגים. אם הם הורסים לנו את המדינה, אז הם הורסים גם את המדינה לעצמם, בסופו של דבר. זה לא אכפת להם? את רוצה להעלות את מחירי הדיור או להוריד? שאלה פשוטה. אני אגיד לך את האמת. לא, זו שאלה פשוטה, לא צריך להגיד את האמת. כן או לא? את רוצה להעלות אותם או להוריד אותם? אני לא יודעת את האמת. אין לי מושג. אוקיי, אז בוא נגיד לך משהו. אני לא לגמרי מספיק מבינה בזה כדי להחליט. קנית כבר דירה? כן. אז בגלל זה לא אכפת לך. יש לך ילדים? לא. בעזרת השם שיהיו לך 3 ילדים. תודה. ואז את תדאגי איך לקנות להם דירה. כן. וכשתדאגי איך לקנות להם דירה, תרצי להוריד את מחירי הדיור ולא גם להעלות עכשיו אותם. דואגת לאחיינים שלי איך לקנות להם דירה. איך את יכולה להיות בחוסר ידיעה? ברור שאת רוצה, לכל הפחות שהמחירים לא יעלו. לכל הפחות. אז אם זה כך, אז תסתכלי למשל על ממשלת בנט, הממשלה האחרונה. כן. היא בשנה אחת העלתה את מחירי הדיור ב-22%, ב-300,000 שקל. זה גם נורא תלוי באינפלציה ובמצב בארץ. שהם יצרו אותה. ובריבית בנק ישראל, כלומר זה הרבה כלומר משתנים. במדיניות הכלכלית, נכון. מחירי הדיור תלויים במדיניות הכלכלית. הם ניהלו מדיניות כלכלית שהעלתה את מחירי הדיור, והצליחו בזה בצורה מאוד יפה. 300,000 שקל עלו מחירי הדיור בשנה, בשנה אחת. מנכ"ל משרד ראש הממשלה של בנט, לאן הוא הלך? לנהל חברת נדל"ן.